אנחנו שמתפללים, יוסי אהוב שלי בתפילת 18, אז אנחנו בתפילה, אנחנו כל התפילה עומדים כמו נר, אנחנו עומדים במקום אחד, עומדים במקום, ואז אנחנו בתפילה זזים אחורה, עושים שלושה צעדים, מסתכלים שמאלה, מסתכלים ימינה, ואז למטה, ואז אנחנו מסיימים את הברכה האחרונה, כן, עושה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן, וזה סיימנו, משוחררים. אומרת התורה הקדושה, אם אדם רוצה להיות משוחרר, אם אדם רוצה להיות מותר, אם אדם רוצה להיות כשר, אם אדם רוצה לצאת מהאסור הזה שעכשיו הוא היה אסור, עכשיו אתה היית אסור לך לזוז, אפילו אתה רואה פקח נותן דוח, אסור לך להגיד מילה לפקח, אתה חייב לסיים את 18. מתי אתה יכול לזוז? מתי אתה יכול לדבר? מתי אתה יכול להשתחרר? שסיימת עושה שלום במרומיו. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל תראו מה התנאי להגיד עושה שלום. אדם לא מתחיל להגיד עושה שלום עד שהוא לא עושה מה? פעולה אחת. מה הפעולה הראשונה? צעד אחורה. מה הפעולה השנייה? עוד צעד ועוד צעד. אחרי שהוא עושה צעדים אחורה, מה עוד הפעולה? מסתכל למטה. מה עוד הפעולה? מסתכל צד שני גם למטה. מה הפעולה האחרונה? מסתכל שוב למטה באמצע. מכל הצדדים מסתכל למטה. אדם לא יכול להסתכל, להסתובב אחורה. יש לו 180 מעלות. ב-180 מעלות, כל מה שעומד מולי, אני למטה, למטה, למטה. אומר השם, אם אתה הולך אחורה ואתה מסתכל למטה, אתה מותר להגיד שלום, אתה מותר להיות משוחרר. למה? רק ככה עושים שלום. שמתי הולכים אחורה ומסתכלים למטה. זה יסוד גדול בכל היהדות שלנו. אתה לא יכול לעשות שלום בלי שאתה מוותר, בלי שאתה הולך אחורה, בלי שאתה מסתכל למטה. אדם שעומד במקום אומר, אני לא זז, אני עומד על שלי, לא יהיה שם שלום. אדם שהולך קדימה, יש שם מלחמה. אבל רק אם תלך אחורה, יש שם שלום. זה, יש לדעת את זה.